אנחנו הבטחנו קודם לחזור לנושא החם של היום. בחברת החשמל מדווחים לנו על סי של כל הזמנים בצריכת החשמל, וזה עוד החלק הטוב של הסיפור. יש כאלו שלא התמזל מזלם ליהנות מהמזגן, ואת היום הלוהט הזה הם בילו בעבודות החמות ביותר בצפון. עידו דגן כתבנו יצא לפגוש אנשים בטמפרמנט גבוה. הנה. היום זה יום הכי חם בשנה. אנחנו נגיע ל-45 מעלות, אני מעריך. הנחיות הרגילות, לשתות הרבה מים, כובעים תמיד על הראש. תושבי עמק הירדן וסובב כנרת יצאו ליום העבודה החם בשנה. אני חייב לעבוד אפילו ביום חום, אבל ננסה לשמור אחד על השני ועצמנו. בחום כזה אי אפשר, צריך כל הזמן לשתות ולהיות עם כובע, למה שמש שורף היום. המזגן לא עוזר בשום מקום, אבל זה טוב שזה ככה. לפחות אנחנו מקבלים את הגיהנום שלנו בעולם הזה ולא בעולם הבא. מהכבישים אל מטעי הבננות של קיבוץ אפיקים. כבר כמעט צהריים, השמש בשיאה, ועובדי החקלאות מטפסים על העצים כאילו היינו בג'ונגל. אנחנו כבר 7 שנים בעמק הזה, לא אכפת לנו עם החום הזה. אנחנו שותים מים כמו שצריך, ואנחנו עם כובעים, ולפעמים אנחנו בשטחים שיש לצל. בבננות לא כל השטחים שאין לך צל, וזה כל מיני דברים. אז אומרים שזה יותר מסוכן. יותר מסוכן שיש לך בבנים, זה לחץ עם החום גם. עובדי מפעל הבוטיק לשוקולד בדגניה בית יודעים להעריך את מקום העבודה שלהם במיוחד היום. אנחנו נמצאים בחדר ייצור של השוקולד, הטמפרטורה שלנו פה היא של 19 עד 20 מעלות, שזה מה שהשוקולד מחייב, טמפרטורת עבודה. גם בימים החמים האלה, הכל כך חמים האלה, אנחנו חייבים תמיד לשמור על אותה טמפרטורה. מכיוון שבאופן יחסי קר, בטח לעומת מה שקורה בחוץ, העובדים פה לבושים בבגדים ארוכים, בקיץ אפילו לפעמים יותר קר להם פה מאשר בחורף. היו גם כאלו שהחליטו לשים ליום אחד את העבודה בצד ולקפוץ לכנרת לפחות עד מחר, שבו הפתעה גדולה, שוב יהיה חם. טוב, לאולפננו הממוזג מצטרפת כעת ג'יזל אנטלר, פסיכולוגית חינוכית בשירות הפסיכולוגי בגליל העליון ובקריית שמונה. שלום לך. שלום. כי זה אולי הסיכוי היחיד לשרוד את היום הזה, נכון? קצת עבודה פסיכולוגית. זה גם חשוב. אז איך באמת החום משפיע על הנפש שלנו, על התפקוד שלה? תראי, אין ספק שהקשר בין גוף ונפש זה קשר מאוד הדוק. והתנאים הפיזיים הם מאוד משפיעים על האדם, על ההתנהגות שלו. אז אדם שרעב, שצמא, שמאוד חם לו, ההתנהגות שלו הרבה פעמים היא אחרת. הוא יותר נוטה להיות עצבני, יותר להתנהג בצורה אימפולסיבית ופחות להפעיל שיקול דעת. הרבה פעמים לאבד את הסבלנות יותר מהר ולא להיות סבלני וסובלני כלפי הסביבה. וזה בן אדם שיכול יותר להתפרץ. אנחנו רואים את זה הרבה פעמים ככה בפקקים ובקופות, אם אנחנו נעצים לעמוד בתור בשמש, אז זה אבוד. זה מאוד מסוכן באמת, כי לפעמים בן אדם יכול באמת לאבד את השליטה, ולסכן את עצמו וגם את השני. אני חשבתי שהקישור הפסיכולוגי שתעשי הוא האיסורי המצפון שלנו על מה שאנחנו עושים לעולם, ועכשיו הוא מחזיר לנו בגיהנום מלא אדמות בחום הזה. אני לא בטוחה שזאת הסיבה, אבל בכל מקרה, יש באמת יותר נטייה לעימותים ולקונפליטים, וצריך גם לקחת בחשבון שיש אנשים שבאמת יש להם מזג יותר חם, שזה משהו מולד, או אנשים שסובלים לפעמים מכל מיני הפרות קשב, שיותר אימפולסיביים, שיכולים בהחלט להגיב בצורה הרבה יותר חמורה. כן, תגידי, הפסקת חשמל אני מניחה מעלה גם אצלנו, ככה את העומס על קו המתח הגבוה. תראי, קודם כל זה מאוד חשוב שיהיו תנאים פיזיים טובים, שבאמת יהיו תנאים אופטימליים עם מזגן, שתייה קרה כל הזמן, אבל אם יש הפסקת חשמל אז אין מזגן. אז מאוד חשוב למשל עם ילדים לעשות להם הרבה אמבטיות, מקלחות, לקחת ילדים לבריכה, לתת שתייה. ולגבי מבוגרים, גם שהמבוגר יהיה מאוד מוכן לזה עם שתייה קרה ו... כן. הבדלים בין המינים יש? את מדברת על ילדים שהם קצת יותר מגיבים לזה? תראי, יש סיכוי לאישה. שבאמת ילדים או אנשים שבאמת סובלים מהפרעת קשב ויותר קשה לפעמים להם לרסן את התגובות שלהם, יותר להגיב בצורה יותר תוקפנית או יותר אימפולסיבית. באמת, יש פיח יותר בנים מבנות עם הפרעת קשב וריכוז. כן.
אבל תשמעי, זה שוב, משהו מאוד קשור גם לאישיות ולמזג, שזה מאוד תלוי, זה לא משהו שהוא קשור לג'נדר, למין. תני לנו עצות, את יודעת, זה לא הולך לעזוב בשבוע הקרוב, מה עושים? אוקיי, אז קודם כל, אני רוצה לציין שלגבי תינוקות, מאוד חשוב שהאימהות יהיו ערניות, כן. מכיוון שהמנגנון ויסות של חום וקור אצל תינוק הוא לא מפותח, כמו אצל הבן אדם המבוגר. זה יכול להשפיע אפילו ברמה הפיזית, לא רק הנפשית. ברור. אז אם התינוק בוכה יותר, וזה משפיע גם מהתיאבון של התינוק, אז האמא יכולה להיות ככה יותר ערנית לעניין שבאמת יכול להיות בגלל החום, שהוא חווה את זה בצורה הרבה יותר חזקה. כמובן, לשתות הרבה, ולהדליק מזגן, ולקרר את הגוף. כן, וגם הפיצות האלה שראינו היום לנחלים, זה רעיון נהדר להשתמש במה שהטבע נתן. זה חשוב גם מבחינת פסיכולוגית לגבי ילדים, שגם קשה להם לרסן את עצמם כי הם סובלים, גם כמו שאנחנו סובלים כמובן עם החום. זה באמת, יש נטייה להתנהגות נסיגתית, אז אם הילד נצמד לאימא, שהאימא באמת יאגן ותהיה מודע לזה, ולאגן את הסדר יום של הילד, שהוא לא ירגיש לבד. יפה, הצטננו בהחלט, ג'יזל אנטלר, אני מודה לך, שבת, תודה רבה.